זה מסירה, זריקה, יצא לו משהו מוזר. אלי, שחקים מהיר על המגרש, להראל, לעוד זריקה מהפינה, זאת חזקה מדי. חופשי בפינה, רומרו על הריבאונד, וושינגטון. מבחינת השחורים, אלי, עד רומרו, רומרו בחוג. אדוארד, יופי לרומרו. דקה וחצי להפסקה. רומרו! יואו! אתה יודע, אלי הוא תמיד יפה ומרחיב. אליס, איזה יופי בסוף, אבל אחרי הזמן. תרימו את הכדור למעלה, הכדור צריך לזוז. יופי לוושינגטון, יופי לרומרו! וככה הוא צריך לסיים בתוך הצבע. פולה הולכת לסל לטוקוטו! איזו חסימה של רומרו. אבל זוכה בו שוב, עכשיו נותן את זה לרומרו! אנד וואן! ופתאום זה שרומרו היום על 8 נקודות ו3 מ3 ל3. אלפולה יובילה ב-18, עכשיו רק ב5, גם אחרי הזריקה הזאת של ג'אן פייר טוקוט. מרשל עכשיו, הכדור הולך לרומרו, טוב, מסתובבת עליה, רק 3 הפרש, ואיפה זה בא אלי? אוי, הוא נראה את רומרו עם סנדי כהן. שוב רומרו על סנדי כהן, שוב עושה את הסיבוב ושוב עושה נקודות. 3 הפרש. רומרו הולך לטוקוטו כמו את כל הכדורים האחרונים, והוא נחסם על ידי רומרו נקי. איזה בלוק של רומרו. רומרו כמעט לוקח את הכדור הזה, טוקוטו מסתבך ומאבד.